הרצאה באה הרצאה של צפריר פיינהולץ, ריכרד קאופמן ולה קורבוזיה. צפריר הוא אדריכל, בוגר בצלאל, מגיסטר ודוקטורט עשה בטכניון בחיפה. ב-2007 צפריר עבד במכון לחקר תיאוריה והיסטוריה של האדריכלות בציריך שנה וחצי, וב-2011, זאת אומרת, ב-2009 לדעתי, צפריר קיבל מלגה מאוד מאוד יוקרתית ממכון לקורבוזיה בפריז על הדוקטורט שלו. צפריר כיום מלמד במכללת, במרכז בינתחומי בהרצלי ובטכניון בחיפה ובמכללה בגליל מערבי. צפריר, בבקשה. אוקיי, שלום לכולם. שלום. אני בעצם, ההרצאה הזאת היא הולכת להיות מעין משחק אינטלקטואלי, מכיוון שבהרצאה הזאת אנחנו ננסה בעצם לראות איך שתי דמויות חשובות מאוד במודרניזם, אחת במודרניזם העולמי, אחת במודרניזם שלנו, ואני אשאל את השאלה אולי גם כן במודרניזם העולמי, בעצם באות ממקומות מאוד מאוד דומים, יוצאות למסע אדריכלי, ומתוך המסע האדריכלי הזה נוצר בעצם תפיסה שקושרת את העניין של תכנון עירוני, ובמקרה הזה זה יהיה תכנון עירוני בכפר, לתחייה של האדם, בעצם לחידוש של דמות האדם. אז אנחנו הולכים לדבר היום על ריכרד קאופמן ועל לה קורבוזיה. לה קורבוזיה בעצם אחד מהאדריכלים החשובים ביותר במאה ה-20, ונשאל מה הקשר בין השניים. חוץ מזה ששניהם אהבו לעשן. אז נתחיל באמת עם שני הדמויות האלה, שמתחילים את החיים שלהם באותה שנה, ב-1887. קאופמן חגג את היום הולדת שלו לפני בערך כחודשיים, לה קורבוזיה חוגג אותו, את היום ההולדת בחודש הבא, ושניהם בעצם יוצאים לדרך של חיפוש, דרך של למידה, בכדי להפוך לאדריכלים ומתכנני ערים. הם עוזבים את הערים בהם הם נולדים. קאופמן נולד בפרנקפורט המיין, לה קורבוזיה נולד בלשו דה פונט שבשוויץ, ושניהם בעצם יעזבו את ערי מולדתם כדי להפוך לאדריכלים, ובתוך כדי כך הם בעצם גם ינסו לקחת חלק באותה רפורמה אנושית שהמודרניזם מבטיח, רפורמה שתביא לילדתו של אדם חדש. אז רק כדי להבין מאיפה שני האנשים האלה מגיעים, יש לנו את פרנקפורט המיין, עיר מאוד גדולה בגרמניה, ולעומתה לשו דה פונט, עיר שענים, שידועה כעיר המכוערת ביותר בשוויץ, שממנה מגיע לה קורבוזיה. אבל שניהם עוזבים את הערים האלה כדי ללמוד. וכמו שכבר נאמר פה, בסופו של דבר, קאופמן מגיע לארץ, וזאת בעקבות כך שב-1920 מזמין אותו רופין, ארתור רופין מזמין אותו להיות המתכנן של הכשרת היישוב. עכשיו, להיות המתכנן של הכשרת היישוב במחצית הראשונה של המאה ה-20, זה אומר שקאופמן מקבל לתכנן שני מודלים של התיישבות שאין כמוהם. מודלים להתיישבות שהם ייחודיים לתנועה הציונית, והם הקיבוץ, שהוא בעצם כפר קומונרי, והמושב שהוא כפר קואופרטיבי. עכשיו, הנושא הזה של יצירת שני מודלים חדשים להתיישבות דורש מקאופמן בעצם לייצר באמת אדריכלות חדשה ודרך תכנונית חדשה. ואת הדרך התכנונית החדשה הזאת בעצם נדרשת מכיוון שלציונות יש חזון, והחזון הזה אומר שהיהודי שיגיע לארץ לא יהיה היהודי של הגולה, אלא יהודי חדש. ואותו יהודי חדש יהיה יהודי שיחיה חיים פרודוקטיביים בכפר. ואתם יכולים לראות פה שגם כבר עוד בשנות ה-30 בעצם זה הרעיון שהציונות מקדמת, וכשיוצא הסרט הזה לחיים חדשים ומפורסם בחול, אתם יכולים לראות ששתי הדמויות המרכזיות פה הם בעצם החלוץ והחלוצה שחזרו אחרי יום עבודה בשדות. אבל אם תסתכלו אחורה, אני מקווה שהחץ פה עובד, אבל אם תסתכלו אחורה אתם תראו שמאחוריהם יש גם בניין, והבניין הזה הוא בניין
מודרני. הבניין הוא מודרני, והבניין הזה בעצם מבטא שחלק מההתחדשות הזאת של היישוב היהודי בארץ ישראל, הוא קשור גם לאותה התחדשות של האדריכלות בארץ ישראל. עכשיו, בתחילת שנות ה-30, גם Le Corbusier מתחיל לחשוב מה בעצם צריכה להיות ההתיישבות הכפרית, וגם הוא מתחיל לדבר על הנושא של הקואופרטיב, של התיישבות קואופרטיבית. עכשיו, גם הוא מגיע בעצם לרעיונות של הקואופרטיב, לא בעצמו, אלא מתוך קריאה של תנועה אידיאולוגית, תנועה שהיא תנועה פוליטית, וזו התנועה הסינדיקליסטית הרגיונלית בצרפת. ועבור אותה תנועה, הוא בעצם ימציא כפר חדש, הוא יתכנן כפר חדש, שיקראו לו הכפר הקורן, לוילאז' רדיו. ואותו כפר קורן יהיה בעצם הניסיון שלו להביא לאותו דבר שקאופמן מנסה לעשות, לייצר אדם חדש. עכשיו, הנושא הזה של האדם החדש הוא נושא שעומד בבסיס העבודה של Le Corbusier ובסיס העבודה של קאופמן. אצל Le Corbusier מדובר לא רק בפרויקטים של הכפר הקורן שאנחנו נדבר עליו, אלא בכלל בפרויקטים שלו שמדברים על כך שחלק מההתמודדות של האדריכלות צריך להיות בהתמודדות עם העולם התעשייתי, מה שהוא קורא לו החברה המכניסטית. וכדי לפתור את הבעיות של החברה המכניסטית, המתכנן צריך לקחת אחריות ולייצר חיים טובים וחיים חדשים עבור בני האדם. ומתוך החיים האלה ייווצר אותו אדם חדש. וכמובן שמהצד השני, קאופמן עצמו גם הוא מנסה לייצר את הבסיס ההתיישבותי, את הבסיס ליישובים שייצרו את אותו אדם חדש. עכשיו, שני האדריכלים האלה עוברים כמה פרקים מאוד דומים בביוגרפיה שלהם, ואחד מהם הבולט בעיניהם הוא בזה שגם קאופמן וגם Le Corbusier מגיעים ללמוד אצל אותו מורה, אצל תיאודור פישר, ותיאודור פישר הוא אחד מהפרופסורים הכי חשובים לתכנון ערים בשנות ה-10 וה-20 בגרמניה, והוא מלמד בבית ספר הטכני הגבוה במינכן. ובאותו בית ספר קאופמן ילמד בין 1909 ל-1912. וLe Corbusier יגיע גם הוא למינכן, הוא ירצה לעבוד אצל תיאודור פישר, תיאודור פישר לא יוכל להעסיק אותו, אבל הוא כן יעזור לו בחשיפה לפרויקטים חדשניים של תכנון ערים ושל אדריכלות. עכשיו, מה זה הפרויקטים האלה? הפרויקטים האלה הם בעיקר פרויקטים שקשורים לרעיון שמגיע מבריטניה של עיר אגנים. הרעיון של עיר שתשלב את מה שטוב בכפר עם מה שטוב בעיר, ותייצר בעצם צורה חדשה של התיישבות. באותו הזמן, שני האדריכלים שלנו גם נחשפים לרעיונות נוספים שמאוד מקובלים בתחום תכנון הערים באותה התקופה בגרמניה, למשל להשפעה של קמילו זיטה, שהוא מתכנן ערים אוסטרי, והם נחשפים לרעיונות האלה באותו הזמן, באותו מקום. עכשיו, תיאודור פישר צריך רק להזכיר שהוא מורה מאוד מאוד חשוב גם בכך שאדריכלים בולטים אחרים יגיעו ללמוד אצלו, ביניהם אריך מנדלסון ששמעתם עליו בהרצאה של מיכה, ברונו טאוט ועוד רבים וטובים. ולדבר הזה יש השפעה מאוד מאוד גדולה, כי באמת ריכרד קאופמן ייקח את רעיון עיר הגנים ויתניע אותו בעבודתו בארץ ישראל. כבר דובר פה על הנושא של תוכנית נעלל, ואתם יכולים לראות פה את היחס הכמעט ישיר בין תוכנית נעלל לסכמה של אבנזר אוורד של עיר הגנים. אתם יכולים לראות פה את אותו מעגל שכבר מיכה הזכיר. אבל יש פן לא פחות מפתיע, שגם Le Corbusier מושפע מאוד מאוד מעיר הגנים, בין השאר כי בעקבות ההמלצה של פישר הוא מגיע לאלה ראו, שהיא עיר הגנים הגרמנית הראשונה, בעצם ביטוי גרמני לעיר הגנים. ותשימו לב למשהו מאוד מעניין, אתם יכולים לראות פה את הרחוב של עיר גנים, את הרחוב המתעכל, את השימוש הזה בגגות רעפים, את הגינות מקדימה. ואם נשווה שני פרויקטים, אחד של Le Corbusier ואחד של קאופמן, שנעשים מאוחר יותר, אתם יכולים לראות ששני האדריכלים האלה לוקחים את הרעיון של התוכנית המעגלית, לוקחים את הרעיון של השימוש בקווים של הטופוגרפיה, ומשתמשים בהם בצורה מאוד דומה. מה שאתם רואים פה מצד אחד זו תוכנית בית הכרם שריכרד קאופמן מתכנן
בשנות ה-20, ב-1921, ומהצד השני יש פה פרויקט לפרוור גנים של קובוזיה מתכנן עבור העיר שלו לשודפון, עבור מזמין בשם ארנולד בק, תוכנית שלא נבנתה, אבל תוכננה ב-1914. עכשיו, מה שמעניין הוא שלקובוזיה בתקופה מאוחרת יותר ישמיץ את עיר הגנים ויצא כנגד רעיון עיר הגנים, אבל בכל התוכניות העירוניות שלו, שמבוססות על הרעיון של עיר הפארק, אנחנו יכולים לראות השפעות מאוד מאוד חזקות של עיר הגנים. השפעה אחרת על הרעיון הזה של כפר קואופרטיבי, של קיבוץ, של מושב, אנחנו יכולים גם להבין מכך שהמזמינים של העבודות האלה, גם מקאופמן וגם הרעיון שמנחה את לקובוזיה, באים מכך ששניהם מכירים את מה שקורה באותה תקופה במזרח אירופה וברוסיה. אתם יכולים לראות פה את ריכרד קאופמן עם מזמינים, עם האנשים שאיתם עבורם הוא עובד בעין חרוד בשנות ה-20, ומצד שני אתם יכולים לראות את לקובוזיה שבסוף שנות ה-20 הוא עובד, הוא מתכנן ונוסע בעצם לברית המועצות. עכשיו נחזור ללמה קאופמן צריך בעצם לייצר את המודל החדש הזה. קאופמן צריך לייצר את המודל החדש הזה מכיוון שבארץ נוצרת צורה חדשה של התיישבות, והצורת ההתיישבות הזאת היא הקבוצה, מה שאחר כך יהיה הקיבוץ. וצורת ההתיישבות הזאת בנויה על יישוב שהמבנה שלו הוא אחר. המבנה שלו הוא לא מבנה של כפר מסורתי, אלא מבנה של יישוב שמתבסס על רעיון של מה שנקרא כפר חווה. עכשיו, המקור של הכפר חווה הזה נובע מכך שהקומונות הראשונות הן באמת קבוצות מאוד קטנות שחיות, הקבוצה בדגניה, שחיות במבנה של חווה. וכך מושגים של חווה, מושגים של דיבור על בית, הופכים להיות המושגים בהם ידברו את התכנון של הקיבוץ. כי אנחנו מדברים פה על חדר אוכל, אנחנו מדברים על חדרים לחברים, לא על דירות לחברים, וכן הלאה. בעצם השפה מבטאת את העובדה שמדובר פה בתכנון שנובע מתוך המקום הזה שהוא חווה, ויותר מכך זו חווה שהבעלים של החווה הם התושבים. הם התושבים והם גם הבעלים של אותו יישוב חווה, של הקבוצה ואחרי זה הקיבוץ. ולתוך הדבר הזה אבל הוא גם יכניס את הרעיונות של עיר הגנים, כי למשל את הרעיון של האיזור שקיים בעיר הגנים, את הרעיון של ההפרדה בין אזורי התעשייה והעבודה לאזורי המגורים, הוא יביא לתוך הקיבוץ, הוא יביא גם את הנושא של התוכנית המעגלית, ויחבר אותם ביחד לייצר באמת מודל ייחודי. והנטייה הזאת אל עבר המודלים הייחודיים, יש בה כמובן את הממד האוטופי, כי אם אתם מסתכלים פה על היישובים הפחות קיצוניים, היישובים הקואופרטיביים, המושבים, אנחנו רואים פה שיש פה ניסיון של קאופמן לייסד, ליצור באמת מודלים חדשים, מודלים מעגליים, ששונים מאוד מהכפרים שנבנים לפני כן בארץ ישראל. כמובן שזה מאוד שונה מהכפר הערבי, אבל זה גם מאוד שונה מהיישובים של המושבות הראשונות, מהשטרסדוף, מהכפרים של כפרי הרחוב שנבנו לפני כן במושבות הראשונות וביישובים הטמפלרים. אנחנו יכולים לראות את הדבר הזה גם בתמונה הזאת של מושב כפר יחזקאל, שיש לנו פה באמת ניסיון לשנות את הצורה כדי לבטא את העובדה שמדובר פה ביישוב שיתופי, ביישוב שבו החלקות מחולקות באופן שוויוני, ובו בעצם אמצעי הייצור הם משותפים. אמצעי הייצור הם, לא אמצעי הייצור, יותר נכון אמצעי השיווק הם משותפים, הם קואופרטיביים. עכשיו, קאופמן עושה את הדברים האלה בשנות ה-20, ועשור מאוחר יותר, לקובוזיה בעצם מביע רעיונות מאוד מאוד דומים, והוא מגיע לרעיונות האלה בין השאר באמת בגלל השיתוף פעולה שלו עם תנועה פוליטית בשם התנועה הסינדיקליסטית הרגיונלית. עכשיו, איך הוא מגיע בעצם לאותה תנועה שמנסה בעצם לגרום לכך שוועדי העובדים הם אלו שיקחו את השליטה על אמצעי הייצור? איך הוא מגיע לקשר? הוא מגיע לקשר איתם מתוך כך שהוא בקשר עם חקלאי בשם נורבר בזאר, שהוא יותר פעיל פוליטי מאשר חקלאי, אבל הוא מושך את לקובוזיה ובצורה מאוד דרמטית קורא לקובוזיה להביא את התכנון העירוני שלקובוזיה כבר מתנסה בו בתוכניות אוטופיות לפני כן אל הכפר. בעצם להציל את הכפר, לפחות ככה לקובוזיה אוהב להציג את זה. אני בא להציל את הכפר. והוא מפרסם את אותו רעיון בהתחלה בעיתונים, בביטאונים של התנועה הסינדיקליסטית, בפרלוד ובלום ריאל,
ובכך הוא מתחבר בעצם לרצון של הסיניקליסטים עצמם להביא לתחייה לאומית בצרפת וללידה של אדם חדש שהם קוראים לו האדם השלם, לא מונטייר, בעצם האדם השלם, אותו אדם שבאמת יביא את צרפת לתחייה לאומית. אז אתם רואים שהרעיון הזה לא רק קיים בארץ ישראל, הוא קיים באותה תקופה גם בצרפת, ובאמת הדבר הזה מפורסם על ידי לה קורבוזיה בהתחלה בביטאונים של אותה תנועה, והוא לוקח את זה רחוק יותר, כי כשב-1935 הוא מפרסם את הספר המאוד משפיע שלו, העיר הקורנת, הוא בעצם לוקח את הרעיון של הכפר, וגם רעיון הכפר הקורן מופיע באותו ספר. עכשיו, מעניין לציין שהמון אנשים התעלמו מהעובדה, המון חוקרים התעלמו מהעובדה שהדבר הזה, הכפר, קיים בתוך הספר הזה, ולרוב מדברים על הפרויקט של העיר, שהוא בעצם הפרויקט העירוני העיקרי, או הפרויקט העיקרי בתוך הספר הזה, אבל גם הכפר קיים באותו ספר. ויותר מכך, כשב-1937 הוא לוקח חלק בבנייה של פביליון בתערוכה העולמית בפריז, שקוראים לו פביליון דה טון נובו, בעצם הפביליון של הזמן החדש, גם שמה הוא מציג את הכפר הקורן. והכפר הקורן גם הוא מתואר על ידי נורבר בזאר, אותו דבר כמו ששמעתם שתואר הקיבוץ, הוא מתואר ככפר חווה. והרעיון בכפר החווה הזה הוא שיש לנו פה כפר שבו המגורים הם משותפים, אתם יכולים לראות פה את הבניין הגדול הזה שאתם רואים פה, זה בעצם המגורים המשותפים, שגם מכילים חדר אוכל משותף, בעצם מסעדה קואופרטיבית. יש לנו פה מועדון שבו אנחנו אמורים להיפגש וגם להיות מודעים פוליטית כמו בחדר האוכל בקיבוץ. ויש לנו כמובן את אמצעי הייצור המשותפים שאנחנו רואים אותם בכניסה ליישוב, בסילו. עכשיו, היישוב הזה של הכפר הזה, הכפר הקורן, הוא אמור להיות בעצם חלק ממערך של התיישבות שיקיף את כל צרפת, והרעיון הוא שבכפר הדבר הזה יהווה, הכפר הזה יהווה בעצם נקודה מרכזית שסביבה ייבנו חוות עצמאיות שיקראו חוות קורנות. ואותן חוות קורנות תהיינה חוות של חוואים שיגורו במבנים שמזכירים באדריכלות שלהם את האדריכלות העירונית של לה קורבוזיה, והם בעצם יקבלו שירותים גם מאותו כפר קורן. ואתם יכולים לראות שבאמת מדובר פה על חשיבה שהיא חשיבה עירונית, ארצית, ואתם יכולים לראות פה באמת את בעצם את התפזורת הזאת של לה קורבוזיה מדבר עליה, של יישובים, שיטה של נקודות, נקודות שבהן יהיה לנו את הערים המרכזיות, יהיה לנו את הכפרים הקורנים ואת החוות החקלאיות. וכמו שאמרתי, יש פה חשיבות מאוד רבה שהעיקרים שיעבדו במקום הזה יהיו אנשים בריאים לא רק בגופם, אלא גם בנפשם וגם יהיו מודעים פוליטית. והרעיון הוא שאותם עיקרים ייפגשו במועדון ויעסקו בעצם בענייני היום. הם בעצם יהיו מודעים לחברה, יהיו מודעים לעובדה שהם מייצרים אוונגרד, ובכך יש לנו באמת איזו הקבלה מאוד מאוד גדולה למה שקורה בקיבוצים, בחדרי האוכל, בפגישות שקורות באותה תקופה. והדבר הזה בא גם באימג'ים. אנחנו רואים את האימג' של הסילו, שהוא אימג' מאוד מאוד חזק לשתי התופעות. האימג' הזה של האגירה המשותפת של הפרודוקטים של החקלאות והייצוא המשותף שלהם. כי אחד מהדברים שלה קורבוזיה מדבר עליהם, שבעצם החברה הזאת שתיווצר בעקבות הכפר הקורן, בעקבות העיר הקורנת, תהיה חברה שבה את הכסף יחליפו ההתלהבות והעשייה. עכשיו, הרעיונות האלה, אמנם, אני רואה שהבת שלי פה פגשה חוט של מטען, הנה. אוקיי, טיליה הבת שלי. עכשיו, מה שמעניין הוא שהעבודות של קאופמן, אפילו שהן נעשות בארץ ישראל, ואפילו שאותם יישובים ייחודיים קורים בארץ ישראל, כלומר לא במרכז הזירה, לא בפריז, לא באנגליה, לא בארצות הברית, יש חשיפה מאוד מאוד גדולה לעשייה של קאופמן בחו"ל.
חלק מזה מתוך כך שקאופמן עצמו מפרסם בחו"ל, והוא דואג שהעבודות שלו יפורסמו בחו"ל. הוא מפרסם בשנות ה-20 בשטטבאו, שזה עיתון מברלין, הוא מפרסם בטאון פלנינג ריוויו באנגליה, וגם המוסדות הציוניים מודעים לכך שהעבודה של קאופמן היא בעלת חשיבות מאוד מאוד חשובה לתעמולה הציונית, מאוד מאוד גדולה, ולכן כשיש ב-1931 תערוכה עולמית בפריז, שולחים דגם של נעלה לפריז. וכאשר יש תערוכה ב-1937 בפריז, גם אז שולחים את העבודות של קאופמן להיות מיוצגות שם. והדבר הזה מביא לכך שקאופמן באמת הוא חלק מהשיח הזה גם ברמה עולמית, וב-1931 כשיש כנס על בנייה בקולוניות ובארצות טרופיות, כנס מאוד גדול בפריז, הוא מוזמן אליו והוא מפרסם בו את העבודות שלו בפלסטינה, את העבודות שלו בארץ ישראל, ובכך העבודות האלה זוכות בחשיפה. עכשיו מה שמעניין זה שהחשיפה הזאת נגרם, היא בעצם מוזמנת על ידי המוסדות הציוניים, בין השאר בהתערבות של ויצמן, אבל מאמר מוסגר, אחרי זה לקאופמן מאוד מאוד קשה, אולי גם בכלל לא, לקבל החזר על הנסיעה שלו מהמוסדות הציונים. שולחים אותו, אבל בסופו של דבר הוא מוצא את עצמו משלם על העניין הזה. עכשיו, עוד דרך שבה קאופמן בעצם זוכה להיות מוכר, והעבודה שלו זוכה להיות מוכרת בפריז ובכלל בעולם של האדריכלות המודרנית, זה בכך שיש לו קשרים עם אדריכלים צעירים שפועלים באותה התקופה. גם בפריז ואחר כך בארץ, והקשרים האלה, הם עם אותם אדריכלים, ארץ ישראלים אני אקרא להם אחרי זה, הם הופכים להיות ארץ ישראלים, שיש להם גם קשרים עם לקורבוזיה. ואחד מהבולטים ביניהם הוא יוליוס פוזנר. יוליוס פוזנר, אדריכל יליד גרמניה, שעובר, הוא מגיע ב-1930 לפריז, הוא נהיה מעורב בהוצאה של העיתון האדריכלות אולי הבולט ביותר בצרפת באותה התקופה, שזה לארכיטקטור דוז'ורדוי. הוא חוזר לגרמניה, היטלר עולה לשלטון, הוא עובר לפריז. ב-1934 הוא נמצא בפריז, אבל ב-1935 הוא עוזב ועובר לארץ ישראל, ושם הוא יהיה בקשרים עם קאופמן. אבל כשהוא נמצא בפריז, הוא כאדם שמעורב באחד מהעיתונים הכי חשובים בפריז, הוא גם נמצא בקשרים עם לקורבוזיה, ובין השאר הוא כותב מאמר מאוד חשוב בתוך הארכיטקטור דוז'ורדוי, שמדבר על העיר הקורנת של לקורבוזיה ועל ההוצאה של הספר של לקורבוזיה. הוא קורא לו לקורבוזיה הסופר, אקריבה. והוא גם לוקח חלק בהוצאה לאור של הספר של לקורבוזיה על ידי בית ההוצאה של הארכיטקטור דוז'ורדוי. חוץ ממנו יש דמות נוספת שגם היא מקיימת קשרים עם לקורבוזיה ואחר כך תקיים גם קשרים עם קאופמן, וזה סם ברקאי. הוא מגיע לפריז כדי ללמוד, הוא יעבוד אצל לקורבוזיה במשך כחודשיים, אבל אחרי זה כשהוא עובר ב-1934 הוא חוזר לארץ ישראל, הוא יהיה בעצם השליח של הארכיטקטור דוז'ורדוי בפלסטינה ארץ ישראל. והקשרים האלה מביאים לכך שגם בעצם השמועה על מה שקורה בארץ תצא החוצה, בין השאר בעקבות כך שלקורבוזיה ופוזנר מקיימים קשר של התכתבות. כשפוזנר אומר לקורבוזיה שהוא יוצא לארץ, לקורבוזיה נותן לו בעצם מכתב, ובמכתב הזה הוא בין השאר כותב שאם פוזנר ימצא לקורבוזיה עבודה בארץ ישראל, אז הוא ישמח לקחת שהם ישתפו פעולה בנושא הזה. כנראה שהוא מודע לכך שיש הרבה עבודה בארץ ישראל באותה תקופה. ומעבר לזה, כשפוזנר מגיע לארץ, הוא כותב ללקורבוזיה שבארץ יש תופעה חדשה, מודל אדריכלי חדש, שזה הקבוצות, ושהמודל הזה הוא נעלה יותר מכל מה שקורה באדריכלות בערים. עכשיו, גם פוזנר, גם ברקאי שומרים על הקשר שלהם עם לארכיטקטור דוז'ורדוי, וב-1937 הם מצליחים לגרום לכך שחלק מאוד מאוד גדול מהגיליון של ארכיטקטור דוז'ורדוי יוקדש לאדריכלות בפלסטינה, לאדריכלות בארץ ישראל, וחלק גדול מאותו אישו של הז'ורנל הזה
מוקדש בכך לעבודתו של קאופמן, כי קאופמן הוא בעצם המתכנן הראשי של אותם פרויקטים אטרקטיביים מאוד שהציונות והאדריכלים בארץ מנסים לשווק, הפרויקטים הייחודיים, הקואופרטיביים והקומונריים. וכך אתם יכולים לראות, שאנחנו יכולים לראות שם פרויקטים של קאופמן מופיעים באותו גיליון. ורק כדי לחזק את העניין, אני אוסיף שפוזנר ממשיך להיות כל הזמן בקשר עם קאופמן, בכדי לפרסם את העבודה של קאופמן, מתוך כך שפוזנר עצמו בסופו של דבר יהפוך להיות יותר מבקר אדריכלות מאדריכל, יותר מאוחר הוא יהיה היסטוריון אדריכלות, ויש מכתב שהוא כותב בעצם לקאופמן, שהוא דיבר עם בעצם עם היחסי ציבור של קאופמן, והוא הולך לכתוב על העבודה של קאופמן בשלל עיתונים ובאנציקלופדיה שהייתה אמורה לצאת בצרפת וכן הלאה. עכשיו פוזנר וברקאי גם מעורבים בהוצאה של עיתון מקומי בארץ ישראל, עיתון מקומי שאפשר להגיד שהוא לא היה הצלחה גדולה כי הוא יוצא רק בשלושה גיליונות, וזה הבניין, הוא יוצא ב-1937-1938 והוא לא הצלחה מאוד מאוד גדולה, אבל הוא כן מביע את מה שהאדריכלים של ארץ ישראל רוצים להגיד, ובעיקר האדריכלים של חוג האדריכלים. חוג האדריכלים זו בעצם אסופה של אדריכלים ברובם צעירים, שהם רוצים להביא את המודרניזם החדש הזה לארץ ישראל. בין השאר בחוג האדריכלים נמצא אריה שרון ורבים וטובים אחרים, וגם ברקאי ופוזנר, והם מפרסמים את העיתון הזה. עכשיו, מכיוון שהם מצד אחד הדור החדש, הדור שאחרי קאופמן, הם מנסים באמת לייצג הרבה את העבודה שלהם, אבל אי אפשר להתעלם מהעבודה של קאופמן, ובגלל זה בגיליון השלישי שיצא לעיתון הזה יהיה כמובן גם מאמר גדול על קאופמן. של קאופמן, לא על קאופמן אלא של קאופמן. אבל הגיליון השני שיוצא לעיתון הזה מוצא את דרכו ללקורבוזיה, מכיוון שסם ברקאי שולח את אותו גיליון ללקורבוזיה, כמו שאמרתי הוא עבד אצלו במשך חודשיים, וכשהוא שולח את הגיליון הזה ללקורבוזיה, הוא גם מציע ללקורבוזיה לבוא ולהשתתף בכנס בארץ ישראל, כנס שהיה אמור להיות כנס של ריה. ריה היה ארגון של אדריכלים שנוסד בצרפת, ראוניון אינטרנציונל דארכיטקט, שהיה אמור, הם רצו בעצם שהכנס הזה יהיה בארץ ישראל, ובאופן מאוד מעניין חלקו יהיה בארץ ישראל, חלקו יהיה במצרים. לקורבוזיה מוזמן, הוא לא יבוא, הוא לא יגיע, אבל הוא כן מקבל את העיתון של הבניין, ואנחנו לא יודעים אם הוא קרא אותו, אבל אם הוא כן פתח אותו, הוא יכל להיות בעצם להיחשף למה שקרה בארץ ישראל. ובאמת, מה שקורה בארץ ישראל הוא מאוד מאוד מעניין, כי בעצם יש פה הטמעה של אדריכלות ותכנון שמגיעים מהעולם העירוני אל האזור הכפרי. ובכך יש לנו באמת סוג של חדשנות, חדשנות שגם מתחברת לאותו רעיון של אדם חדש שיוולד מהמודרניזם. עכשיו, מה שמעניין, עוד דבר שקורה מאוחר יותר בכל הסיפור הזה, זה שהקשר הזה עם לקורבוזיה, זה קשר שעוד אנשים מהציונות, מהתנועה הציונית, ינסו לפתח אותו. ב-1938, אחרי שוועידת אביאן נכשלת, ועידה שניסתה בעצם לפתור את משבר הפליטים היהודים בעקבות האנשלוס ובעקבות העלייה של היטלר בגרמניה, יש בעצם פנייה אל לקורבוזיה מוולפגן פון וייזל, שהיה מנהיג ציוני רוויזיוניסטי, פנייה בכדי שהוא יכתוב מאמר שידבר על הגירה של היהודים מאירופה. הם מדברים שההגירה הזאת תקרה בעצם לאזורים בקולוניות שיתאימו לכך, אבל כמובן עם דגש על ארץ ישראל, ובכך בעצם לקורבוזיה יציע את האדריכלות הזאת שהוא הציע לכפר הקורן, את אותה אדריכלות שהיא אדריכלות חדשנית עבור היהודים. ולקורבוזיה לוקח את הדבר הזה וכותב מאמר. המאמר הזה בסופו של דבר לא פורסם, הוא קיים בארכיון של פונדסיון לקורבוזיה בפריז, אבל במאמר הזה הוא בעצם מציע את מה שקאופמן כבר עושה בארץ ישראל, כי הוא מדבר על יצירה של גרעינים של התיישבות שיהיו מתאימים בעצם לעיבוד חקלאי ולתעשייה, ויפוזרו בארץ בצורה שבעצם תאפשר את ההתיישבות בצורה נבונה של אותם יהודים פליטים. אז יש לנו פה בעצם איזה סוג של פרשנות שאולי לא במודע, שהיא מאוד דומה למה שהיהודים צריכים באותה תקופה, שהיא מאוד דומה למה שכן קורה כבר בארץ בעבודה של קאופמן.
ומכאן נובע שאנחנו מדברים פה על פרויקטים שאומנם נהגו בנפרד, אבל יש בהם המון אלמנטים מאוד מאוד דומים, ואלמנטים שגורמים לנו לחשוב מה היה קורה אם. מה היה קורה אם קאופמן לא היה מגיע לארץ ישראל, אלא היה בוחר להמשיך את הקריירה שלו באירופה. או לחילופין, מה היה קורה אם פוזנר היה מוצא עבודה עבור לקורבוזיה בארץ ישראל. ואז הייתה הזדמנות לקורבוזיה אולי לעשות בעצם ולבנות את הכפר הקורן שלו בארץ ישראל. כמובן שהדבר הזה לא קרה, אנחנו מדברים פה על ספקולציה, אבל יש פה איזה משחק מחשבתי מאוד מאוד מעניין של מה אם. עכשיו, מה שאני יכול להגיד, שאיכשהו זה יצא בטוב שהדבר קרה ככה, כי אפילו לקאופמן עצמו, כי קאופמן אמנם לא מפורסם כמו לקורבוזיה, הוא לא אדריכל שההשפעה בעולם, ההשפעה שלו על העולם הייתה כמו של לקורבוזיה, אבל מצד שני הוא זכה לבנות בכמות של לקורבוזיה בשנות ה-30 רק יכל לחלום עליה. מ-1931 עד 1935 לקורבוזיה מצליח ליישם 3 פרויקטים מתוך יותר מ-30 פרויקטים שהוא מתכנן. לעומת זאת, באותה תקופה יש לקאופמן כמובן פורטפוליו ענק של אדריכלות ומבנים. ובאמת, קאופמן מצליח ליישם בעצם את ההתיישבות הרגיונלית הזאת. הוא מצליח ליישם תוכניות עירוניות, תוכניות אזוריות. דבר שלקורבוזיה מדבר עליו, אבל הוא לא מצליח ליישם. והדבר מכך שלקאופמן יש בעצם את אותו קשר אל התנועה הציונית שמאפשר את הדבר הזה, ומעניין שלמרות שהז'רגון שבו מדבר לקורבוזיה באותה תקופה, לקורבוזיה מדבר באותה תקופה הרבה על כיבוש הקרקע, כיבוש הקרקע על ידי אותם יישובים קורנים, אבל הנושא הזה של כיבוש השממה בעצם על ידי אנשים כמו קאופמן בארץ ישראל. אז אני אסיים ואגיד שיש לנו פה השוואה בין אנשים שעשו דברים מאוד שונים, אבל פעלו במקביל ויצרו דברים שהיו בהם נקודות של דמיון שבאמת מעלות את השאלה על הערך של העבודה שלהם ובעיקר על הערך של העבודה של קאופמן. ולא מזמן העבודה של לקורבוזיה לפני שנה זכתה להכרה הבינלאומית האולטימטיבית בכך שהוא הפך להיות אדריכל שהעבודה שלו כמכלול הוכרזה כבעלת ערך עולמי, ערך אוניברסלי על ידי אונסקו, והיא בכך מועמדת כולה לשימור. אז אני אומר, אמנם קאופמן, אולי העבודה שלו לא בעלת ערך עולמי או אוניברסלי, אבל היא בעלת ערך מאוד מאוד חשוב עבורנו, ובכמות שלה ובאיכות שלה, גם היא כדאי לחשוב עליה כראויה לשימור, כראויה להיות חלק מהדיבור שלנו על מודרניזם, ובצורה מאוד ברורה ולא מתפשרת. אז תודה לכולכם.